שלום. איך קוראים לך? לוי נעמי. ומה היה השם משפחה מהבית? דיין. דיין. איפה נולדת? בחלם, סוריה, 1939. אמא שלי הייתה נשואה עם אחיו, הוא נהרג במלחמה. היה לה ילד שהוא גם נפטר, ואבא שלי לא רצה לתת לה חליצה, הוא בא מטורקיה והתחתן איתה. וואו. ואימא חלבית במקום? אימא חלבית. כן. ואבא מטורקיה, ואת הסבים והסבתות מטורקיה גם לא הכר? לא. אז כמה אחים ואחיות אתם? אנחנו שתי בנות ושני בנים. מה את זוכרת בתור ילדה קטנה בחלב? מה שאני זוכרת, ששני האחים שלי נסעו עם עליית הנוער, באו לארץ, ואני נשארתי עם ההורים. אני אחות אחת, ואחותי הגדולה התחתנה ונסעה לטורקיה. היית בת זקונים? כאילו... אני בת זקונים. לא, בהפרש גדול? הפרש גדול, 14 שנה. ואת זה שהאחים נסעו עם עליית הנוער, את יודעת מתי זה היה? מתי זה קרה? לפני קום המדינה, בשנתיים, שלוש, משהו כזה, אני לא זוכרת. כי הייתי ילדה קטנה ולא אמרו לי שנה. לא אמרו לי את השנה שהם עלו, אז כך שאני לא יודעת. ואת זוכרת את זה? את החוויה הזאת שהם... כמו חלום, כמו חלום, פתאום הם עזבו. פשוט היו באים, אוספים את כל הנוער ומשכנעים אותם לעלות לארץ. וזה מה שהיה. אבא ואמא נשארו בחלב יחד איתי. ומה אבא עסק? אבא עסק עם הסוחרים המיליונרים בחלב. הוא היה עובד איתם. הוא לא היה עשיר, הוא היה העובד שלהם כאילו. ואימא? אימא עבדה במילוי סיגריות אצל איזה ערבי. לא עשירים ולא... ולא עניים. ואת הבית, את זוכרת? אני זוכרת את הבית, היה חצר גדולה כזו. והיו כמה שכנים שם. פשוט כל דירה בפני עצמה, אבל בחצר כולם היו יוצאים, רואים אחד את השני. אותו מטבח. מטבח משותף. כן. הכבשים היו באים לחצר, ואימא שלי הייתה יוצאת לקנות את החלב ישר מהכבש. וואו. שכונה יהודית? שכונה יהודית. שכונה עצמה היו כולם יהודים, מעט מאוד אלה שמאפייה למשל הייתה של ערבים. עוד כמה, היה שם גם, היה, אם אני זוכרת, גרנו על יד מקום מרכזי, שם היו בתי קפה, חנויות של גלידה, חנויות של ממתקים. החיים היו יפים מאוד לפני קום המדינה. כן. השפה, איזה שפה דיברתם? ערבית. שם דיברו גם צרפתית. כן. למשל, אחים שלי למדו בבית ספר של יהודים. תלמוד תורה, אבל למדו כל המקצועות, לא רק תורה. אבל לבנות היה בית ספר אליאנס. באליאנס צרפתית. נכון, נכון. את הספקת ללמוד באליאנס? אני איך שהתחלתי ללמוד, התחילו המאורעות, ויכולנו לצאת מהבית. רק... התחילו לדבר על קום המדינה, התחילו להתפרע, שרפו בתי כנסת, שרפו חנויות. מדברת על 47, נכון? אני חושבת. כנראה, לא, היית בת 8? משהו כזה. ואנחנו עלינו לגג, היה בית כנסת על ידינו, לקחו ספרי תורה, הכניסו אותם למאפייה. הערבים שרפו את ה... בית הכנסת. את הבית, היה בית כנסת גדול שהכיל אלפים,
שאמרו יואב בן צירויה בנה אותו. ושם הצליחו לשרוף הכל. הכתר. הכתר, אחד מהמשפחה שלנו הביא את זה לארץ. וזה היה סיכון להוציא את זה, והוא סיכן את עצמו. הוא בא לארץ ולא יכל להתאקלם, הוא נסע לארצות הברית. הבית כנסת הזה של יואב בן צרויה קרוב אליכם הביתה? היה קרוב, כן. ואת זוכרת איך... את הולכת לשם? את... אני זוכרת, היה עוד בית כנסת שיותר קרוב. אבא שלי היה שם קורא את הספר תורה. אז היינו הולכים לשם יותר. קהילה יוצאת מן הכלל. העשירים עזרו לאלה שלא יכלו להתקיים מה... להתקיים ולא היה להם מספיק עבודה. קיבלו הכל בחינם, רופאים, רופאי שיניים. היה מקום ש... היו שם רופאים, היה מקום שהגבירות של העשירים באו בתורנות, בישלו, שכל אלה, הילדים שאין להם מה לאכול, באים לשם לאכול. בגדים שלחו מארצות הברית, אלה שלא היה, לא אנחנו, אבל אלה שהיו זקוקים, היו הולכים, לוקחים בגדים משם. קהילה ש... אין מה לדבר עליהם, אין מה לדבר. לא נתנו לאנשים להזדקק, להיות רעבים, שלא יהיה להם אוכל. דמויות זה היה... משפחה של אמא שלי, דודה, היו לה בני דודים. הייתה שכונה שאנשים שלא היו כל כך עשירים, והייתה שכונה שקראו לה ג'מליה. כן. זה היה כמו רחביה. אז חלק מהמשפחה שלנו גרו שם. כן. הם היו במצב טוב וסוחרים, גרו שם. ואתם איפה גרתם? אנחנו גרנו, קראו לשכונה אלה. אז זה אנשים רגילים, לא עשירים כן. ולא עניים. כן. והמעמדות החברתיים הסתדרו לפי המעמד הכלכלי בעיקר? אלו. לא. בתי ספר הזכרת את התלמוד תורה, הזכרת את אליאנס. כן. היו עוד? בית ספר יסודי כאילו היו לבנים. כן. אחר כך הם עברו כאילו לישיבה, אבל למדו כל השפות. לא השפות, פשוט למדו הכל. צרפתית, ערבית, עברית, מתמטיקה. הכל למדו, לא רק תורה. כן, כן. והבנים בני כמה הם היו כשהם עלו? 15, 16, משהו כזה. ושמעתם מהם? כן, היו, אבא שלי כותב להם, והם היו גם כן שולחים מכתבים. הם הגיעו לקיבוץ. היו תקופה מסוימת שם, ולא התאקלמו, אז הם באו לירושלים. ירושלים היה איזה קרוב משפחה של אבא שלי. הדריכו אותם, שכרו לכם איזה, שכרו להם חדר, ואח אחד היה לומד, הוא המשיך כאילו רצה ללמוד, ועבדו כל מיני עבודות, כל... מה שהזדמן. יותר מאוחר, אח אחד הלך לצבא, והשני המשיך ללמוד בערב ולעבוד ביום. שלחו אותו בתור חניך למשרד המסחר והתעשייה. מאז, עד שהוא יצא לפנסיה, הוא היה שם. הוא אהב ללמוד. לצערי, לא התחתן, אין לו ילדים, ולא מזמן הוא נפטר. חגים זה היה משהו שאני לא אשכח. סוכות למשל, היו בונים סוכה בחצר, וכל השכנים ביחד עושים קידוש. אותו דבר בפסח, כל אחד מביא את המגש שלו, היו מגשים כאלה גדולים, עם כל מה שצריך להיות שם, וכל אחד
בפינה, תופס לו פינה יושב, וכל האגדה אומרים כל השכנים ביחד. ימים נוראים, היינו לוקחים קרטון, תופרים נעל, כדי שלא נלך עם נעל רגילה. ליום כיפור. ליום כיפור, לתשעה באב. ומתי פעם ראשונה את שומעת על מדינת ישראל, על ארץ ישראל? כשאימא שלי, כשהתחילו עם המאורעות, שצרפו, ואז כבר ידענו. והזוועה. אנחנו פחדנו שגם יהרגו אותנו, אבל קיבלו הוראה מהממשלה רק להרוס, לשרוף, לא לגוע בבני אדם. וזה נמשך הרבה ימים? נמשך. כל הזמן הם היו יוצאים לרחובות וצועקים. פלסטין בלדנה וליהוד קלבנה. את מבינה מה זה? כן. שפלסטין היא שלהם והיהודים הם הכלבים שלהם. ולעלות לארץ זה לא היה פשוט. אז איך זה מתגלגל? איך זה קורה? אמא שלי החליטה שהיא עולה לארץ. אבא שלי לא כל כך רצה. הוא אמר שבארץ הם כולם לא דתיים, הוא לא מוכן לעלות. והיא לא ויתרה. היא הייתה יוזמת, הייתה אישה מקסימה. היא חיפשה אנשים שיעזרו לנו לעלות. והשכנים, וזה הייתה איזו תנועה כזאת של לעלות לארץ? הייתה, כן, ברור. אבל כל אחד סידר לעצמו, כי אי אפשר היה לצאת. אז היא מצאה את אלה שמטפלים בדבר הזה, ואי אפשר, שלושתנו ביחד לא יכולנו לעשות את זה, זה היה כל אחד בנפרד. היא סידרה לאבא שלי לנסוע ללבנון. אי אפשר מחלב לפה ישר. כן. בלבנון הייתה לנו איזו שכנה שהם הלכו לפנינו לשם, אז אבא שלי הלך אליהם. שנת 50. 50. הוא היה איתם, אחר כך סדרה לי. היה שכן נוצרי, שהיו לו ילדים בגילי. הוא לקח אותי, כאילו אני הבת שלו, באוטובוס, והביא אותי ללבנון לאבא שלי. אחרונה היא סדרה קודם לאבא ולי, והיא נשארה אחרונה. אז גם כן סדרה לעצמה, היא התלבשה כמו ערבייה, וברכבת לקחו אותה ללבנון. היא שילמה, כל זה בתשלום. זה צריך לשלם למבריחים. מבריחים. היינו בלבנון כמה חודשים, היא שכרה חדר, כי אי אפשר להישאר אצל המשפחה כל כך הרבה זמן. כי היה בתור שם. אי אפשר כולם ביחד לבוא לארץ. היה, כולם חיכו שם, היה מקום כמו מועדון כזה, וכולם הלכו לשם, ישנו כולם ביחד. בשכונה היהודית זה היה המועדון הזה? כן. אנחנו עלינו חדר. כן. אמא שלי שכרה חדר. וצריכים לחכות בתור, כל אחד לב... היה לך... לנסוע לבד בלי אבא ואמא, זה היה... כי אמא שלי שמחה עליו, היו שכנים טובים. היינו בלבנון כמה חודשים. בחנוכה פתאום באים ב-12 בלילה, אתם עולים לארץ. 12 בלילה הולכים לחוף של הים, סירה מחכה לנו, 40 איש בתוך סירה. סירה קטנה. סירה קטנה. באמצע הדרך היה חור בסירה. אחר כך המנוע היה בו חור וכל הדלק נשפך. אמא שלי פחדה שאני יושבת ככה ויכולה כאילו ליפול, אז היא שמה אותי למטה וכולם ישבו עליי וחושך ולא ראו כלום. ואני למטה. היא שמחה שאני למטה, לא אפול. כל הלילה היינו בים. בבוקר הגענו לראש הנקרה. זה היה מפחיד. מה זה מפחיד? אני הייתי מעולפת, לא ידעתי כלום.
איבדתי את ההכרה. ממה? מכל הדוחק? דוחק והדלק נשפך עליי. באו מהסוכנות, לקחו את ההורים לשער העלייה, ואותי לקחו לבית חולים בנהריה. כל חצי הגוף שלי קביעה. מהדלק. מהדלק. אני שם בבית חולים ואני לא יודעת עברית. אני רוצה את אמא, רוצה את האבא. אין. לא יודע עם כלום. הביאו אותי לשם וזה. אבא שלי שלח מכתב לאחי, זה שעובד במסחר ותעשייה, שהם הגיעו לשער העלייה, שיבואו לקחת אותם. הוא לא יכל כי הוא היה תלמיד, היה עובד חדש. אז הוא שלח מכתב לאחי שבצבא. זה שבצבא רק שמע ההורים הגיעו, הלך למפקד שלו, אמר כך וכך, נתנו לו חופש. הוא בא לשער עלייה, איפה אחותי? לא יודעים, אומרים לו. אבא ואמא לא ידעו איפה? לא ידעו, אמא שלי חשבה, לוקחים אותי למרפאה ומחזירים אותי. אבא שלי פחות או יותר, הוא קרא ספר תורה והתפלל, הוא כן ידע. אבל לא ממש השפה העברית המדוברת. הלך למשרד, אמר להם, אחותי, לקחו אותה לבית חולים, ולא יודעים מה הייתה, ההורים לא יודעים כלום. אז הוא אומר לו, הנה רשום פה רק אברהם וג'מילה. לא רשום עוד מישהו איתם. צריכים לברר עכשיו איפה אני. אמר לו, תבוא מחר, אני אברר. הלך למחרת, עוד לא יודעים. עוד יום, עוד לא יודעים. עוד יום. אמר לו, אני מהצבא ואני, נתנו לי חופש, לא יכול להתעכב. אני מבקש שתבררו. בסוף ביררו, אני בנהריה. כבר שקמתי מהמיטה, לא יכולתי לשכב, שמו לי גומי כזה מסביב לתחתיי, כי לא יכולתי לשבת במיטה. וכל העור התחיל להתקלף לי. ואני בוכה, רוצה את אמא. היה, אמרו לי, אם לא יבואו לבקש אותך, נשלח אותך לקיבוץ. עמדתי במרפסת יום אחד, ואני מחכה, אולי אני רואה את אמא. טוב, מרחוק אני רואה את אמא שלי, וחייל איתה, עם קומתה אדומה. נזכרתי שזה אחי. רצתי את כל המדרגות בריצה. ירדתי למטה, הוא היה במשרד. מדבר עם הפקידה, רק ראה אותי, בא, הרים אותי ככה, מתחיל לבכות. ו... לא ראה אותך כבר כמה שנים? כמה שנים. והביאו אותנו לירושלים, אחי היה לו איזה חדר קטן, היינו שם. איפה בירושלים? ואותי הכניסו לבית ספר, בגיל 10, כיתה א'. חלב, למדת בבית ספר? אז רק התחלתי, התחילו המאורעות, אז לא הספקתי. כן. אז הכניסו אותך לכיתה א' פה, באיזה שכונה בירושלים? בנחלאות. כן. ולא ידעתי עברית, זה היה לי קשה להתאקלם. אז הייתה מורה אחת שם שהייתה בצבא עם אחי, הוא דיבר איתה וככה היא... שמרה עליי, כמו שאומרים. זהו, למדתי 8 כיתות. הקליטה שלך הייתה נעימה או קשה? לא כל כך נעימה, כי ההורים לא עבדו. לא היה להם עבודה? לא היה להם עבודה. וכשאני כבר גדלתי יותר, והייתי כיתות יותר גבוהות, הייתי הולכת אחרי הבית ספר, מנקה קצת, לזוג קשישים בשכונה, שיהיה לי כמה אגורות. ואימא שלי, היה לה ילדים של אחיה בארצות הברית, הם שולחים לה קצת דולרים. כן. אמרת באמת שהדודים, כל האחים של אימא... כולם בארצות הברית, רק היא נשארה בחלב. למה? נשארה עם אימא שלה.
שמרה על אמא שלה. והיה לה ברור שכשהיא יוצאת היא הולכת לישראל, או שגם היא היה לה חלומות על המדינה? לא, הם דווקא האחים שלה כשהייתה עוד בחלב, לפני שהיה הבלגן של הארץ, האחים שלה אמרו לה, תבואו, אנחנו נעזור לכם להתאקלם. אבא שלי לא רוצה. לא רוצה לארצות הברית? לא. לא, לא יודעת, הוא פחד ללכת לארצות הברית. לא רצה גם לצאת מסוריה. גם לא רצה לצאת מסוריה. והוא טורקי, גם מיה שבא מטורקיה, התחתן עם אמא שלי, הוא לא נסע אף פעם לטורקיה. כן. אחותי הייתה שם, התחתנה בגיל 14, אבל עם קרוב משפחה, כאילו, אדם שהוא מבוסס. ככה היו מתחתנים? כן. ופגשת אותם? באה לחלב עוד לפני שהתחילה בלגן של הארץ. היא באה עם שלושה ילדים לתקופה של איזה חודש. לא הכרתי אותה, אני הייתי תינוקת שהיא התחתנה. וחזרה לטורקיה, אבל התחילה בלגן באמת בחלב. אמרה לנו, בואו תבואו לטורקיה. אז העדפנו לעלות לארץ ולא ללכת לטורקיה. כן. גם היא אחר כך עלתה לארץ. את למדת בבית ספר, איזה בית ספר למדת? דוד ילין. היה בשכונה, קרוב. כן. ואחרי 8 כיתות יצאת לעבוד? עבדתי בהרבה עבודות, כי לא יכולתי להמשיך ללמוד. כן. הייתי צריכה... גם תיכון על הכסף. כן. עבדתי בחקלאות, עבדתי במפעל של קופסאות שתופרים ל... ממתקים ונעליים, וטיפלתי בילדים, כל מיני. את זוכרת בתור ילדה שאת מגיעה לארץ, מה תופס לך את העיניים? מה שונה מאוד מסוריה בארץ? מה שונה? השפה. השפה. מתי את מתחילה להרגיש שאת ישראלית, שאת לא עולה חדשה? כבר שלמדתי את השפה, והיו לי חברות מהבית ספר. כבר די מהר. כן. כן. למה התגעגעת בסוריה? לא התגעגעתי לכלום. מאז מה שעשו לנו שם, זה לא התגעגעתי לכלום. אבל החלב היא יפה מאוד. כן. זה באמת הפסד. יש משהו היום... שנולדו לך ילדים, זה יש משהו שאת מרגישה שאת לקחת משם, שהעברת לילדים שלך מהמורשת החלבית? אולי מאכלים. מאכלים? מה למשל? קוב מטוגנת. אנחנו אוכלים הרבה חלבי, בחלב אכלו הרבה חלבי. אז כל מיני מאכלים וחלביים. שירים, את זוכרת? או פתגמים? ואימא שלי הייתה מספרת כל מיני סיפורים. ואני לא יודעת. את לא יודעת אותם? יש כל מיני סיפורים ש... היא הייתה אישה שמחה, והיו לה מלא חברות. התאקלמה בארץ? לא כמו בחלב, לא. היה קשה. הייתה עצמאית, ופתאום היא צריכה כאילו שהילדים שלה יתמכו בה. זה היה קשה. אבא קיבל אחרי כמה שנים אירוע מוחי. והיה במוסד 12 שנה. לא היה פשוט. הוא לא היה צמח, אבל לא יכול ללכת. דיבר והבין. להיות פתאום תחת שלטון של הילדים זה לא פשוט. הם פרנסו פתאום שהם יכלו להתפרנס לבד, זה היה קשה. כן. הקליטה בארץ לאט לאט זה הסתדר, בהתחלה קשה. כן. ברוך השם התחתנתי, הבאתי 5 ילדים. והכל בסדר, יש לי,
יש לי ילדים טובים, ברוך השם. יש איזה מסר שהיית רוצה להגיד לאנשים שיראו את הסרטון הזה? אני אומרת למשפחה שלי, לילדים שלי, שיהיו מאוחדים, שיעזרו אחד לשני, וזה יעשה אותי מאושרת. זה הכי חשוב. כן, זה דבר שאתה לא לקחת משם. כן. תודה רבה, נעמי. על עוד דבר. תודה רבה.